כל מוצב שהלכנו נתנו לחיילים. אתה יודע, שיזכרו שיש להם מטרה, ובאמת שהם שם בשביל מטרה מסוימת ומטרה חשובה, וזה נשאר פה. חבל. עד הרגע האחרון קיבתה ציפור החלפון כמו כל עם ישראל, שגלעד, נפתלי ואייל יחזרו בחיים. קיבלתי את ה... באמת את הידיעה הזאת ממישהו שהוא היה בפנים, בתוך החיפושים, והוא הרגיש צורך להודיע לקבוצה הזו, כי ליווינו אותם במשך השבועיים באופן אישי וצמוד. אני אומרת לך, ממש אישי, אנחנו הגענו לכל המחסומים. אני בהלם, עד עכשיו אני בהלם, כאילו... תשמע, זה דבר שהוא לא נתפס. מי שבימים רגילים מתפקדת כדוברת הפועל באר שבע, מצא עצמה בשבועות האחרונים מלווה מקרוב יחד עם שחקני הקבוצה, את החיילים שחיפשו באזור חברון אחר הנערים החטופים. החלטנו שכל יום שישי אנחנו מורידים להם ארוחת צהריים חמה, שזה קוסקוס עם עוף, עם דגים לשבת. זה הקוסקוס של אחוזה דניאל, חבר'ה! קיבלתי טלפונים מההורים, שאני לא מכירה, שפשוט מה זה התרגשו. אמרו שהבן שלח להם הודעה, אבא, אנחנו מוכלים פה סנדוויץ' עם טונה, באו הפועל באר שבע עם קבוצה של חברים, וחבל על הזמן. תפסתי אותו, קראתי לו, שלמה, שלמה, אתה חייב לעזור, אל תתעלם, בבקשה ממך. הוא, כל ההופעה, הוא הסתכל על השלטים, הוא גם הקדיש שיר. למרות שציפורה משבחת את האחדות שהורגשה בשבועות האחרונים, על תגובת הממשלה יש לה ביקורת. אני בהחלט חושבת שצריך לפעול. אני חושבת שצריך לפעול, בדרך המקובלת, בדרך... אבל אי אפשר להמשיך לשבת בשקט, באמת, לא נעשה.